ברוכים הבאים לפרויקט שיצר הצלם במערכת פיקנדו. הסרטון מדגים עבודה מתוך מחשב אישי, אך ניתן באותה מידה לגלוש דרך הנייד וליהנות מהפרויקט. בדף הכניסה ניתן לבחור בין כניסה כלקוח או כאורח. כניסה כלקוח מאפשרת לכם לבחור תמונות, להוריד תמונות ולשתף את התמונות עם משפחה וחברים. לשם כך נבחר בכניסה כלקוח של הצלם ונזין את הקוד שנשלח אלינו. לאחר הזנת הקוד שקיבלנו, ניתן להיכנס לפרויקט. בתפריט הגלריות ניתן לדפדף בין הגלריות השונות שקיימות בפרויקט, במידה וקיימת איתו מגלריה אחת, וכן לבחור את המוצרים לבחירה. במקרה זה ניתן לבחור תמונות להגדלות ולאלבום. כמו כן ניתן לפלטר בין כל התמונות ובין התמונות שנבחרו עד כה. במקרה זה לא נבחרו עדיין תמונות. כדי לבחור תמונות נסמן בלב את התמונה המבוקשת. ניתן לבחור תמונה גם במצב רגיל וגם במצב שהתמונה מוגדלת. כדי לבטל את בחירת התמונה נסמן שוב בלב. בסיום התהליך נלחץ על כפתור סיום הבחירה והצלם שלנו יקבל הודעה שסיימנו. אם הצלם שלנו אפשר זאת, ניתן להוריד את התמונות על ידי לחיצה על אייקון ההורדה שנמצא בכל תמונה. בנוסף, ניתן להוריד את כל תמונות הפרויקט על ידי לחיצה על אייקון ההורדה שנמצא בתפריט הראשי. המערכת משלבת כלים לשיתוף התמונות והפרויקט. ניתן לשתף את כל הפרויקט לאורחים על ידי לחיצה על אייקון השיתוף בתפריט הראשי. לחילופין, ניתן לשתף כל תמונה בנפרד. בחרו את הרשת החברתית שמתאימה לכם. בנוסף, ניתן להעלות את התמונה לפייסבוק לתוך אלבום שייווצר אוטומטית בפרופיל שלכם. כל התמונות שתעלו על ידי לחיצה על כפתור הפייסבוק אפלוד יתווספו לאלבום הזה בפייסבוק. פרטיות. לצורך פרטיותכם הוספנו אופציה להסתיר תמונות מאורחי הפרויקט. בכל תמונה במצב מוגדל, לחיצה על אייקון העין יסתיר את התמונה מאורחי הגלריה שנכנסו לפרויקט ללא קוד. אנחנו בטוחים שתהנו מפרויקט הצילום שיצר הצלם שלכם במערכת פיקנדו. תודה ולהתראות.